אחד הדברים שקשה לבני אדם בקיום התורה והמצוות, כי הם לא מבינים מה הכוונה, תסביר לי, מה ההיגיון? קשה לעשות כשלא מבינים, נכון? ודאי. אחרי שקיבלנו את התורה בהר סיני, נכון, ניתנו 10 הדיברות, אבל לא רק 10 הדיברות, אלא כל התורה שבכתב וכל התורה שבעל פה נמסרו לבני ישראל במעמד הר סיני. עכשיו צריך לראות על מה מדובר. מעניין שהמצווה הראשונה שמספרים לנו על עבד עברי. רגע, מה העניין של עבד עברי? עוד פעם, אני לא מבין על מה מדובר, מה זה קשור אליי? אחד הרמזים שרוצים ללמוד מפה, דבר ראשון, תדע לך שאתה עבד של בורא עולם. ועבד, אין לו מעצמו כלום. כל מה שקנה עבד, קנה אדון. אנחנו עבדי השם יתברך. עכשיו, את זה לא מבינים, את זה לא תופסים. נכון, אנחנו לא מבינים, לא תופסים, לא קולטים, אבל לפחות דבר אחד בטוח, אנחנו מאמינים, וכך אנחנו נגאלים.